אסון בשידור חי. אל תראו לניקיטה את הוולוג הזה. כולם מתנגשים בך, אין לי כיף! מאיפה האומץ? אני לא מבינה. איך נתחיל את הוולוג? עוד יום עוד וולוג. היי, ואיזה כיף שהצטרפתם אלינו. אני כאן עם מתן. היוש. ויש לנו אורחת מאוד מיוחדת, אז אני לא אצעק. איזה מאמי קטנה. ישנה לה. זאת אלמה. כמו שאתם יודעים, למתן, אז יש שתי ילדות. אחת בת... 3.5. שהיא בת... עד אלמה בת 2. די, קטנות. ממש כמו ההפרש שלי ושל אחותי השנייה בערך. הכי כיף, נכון? כן, לגמרי. כי אז זה כזה הם קרובות בגיל. בדיוק. איך זה להיות עם הצעירה? וואי. טוב, בהתחלה זה היה קשה, כן? אבל את יודעת, בסוף מתרגלים להכל. כן. ואז כשהם 2 זה בכלל... האמת שאת, מה זה עושה לי חשק לילדים? אוי. ואני כאילו עדיין לא ברצון לילדים, אבל את כאילו כל פעם שאני רואה את הילדות שלך, אני כזה, אומי גאד, בא לי. בא לי ממש ילדה. כאילו, בא לי גם ילד, אבל בא לי כאילו מיכל קטנה כזאת, מיכל הקטנה. מיכל קטנה זה חיים. טוב, אנחנו עכשיו בדרך לאכול, נעשה לנו דייט בנות. תגידי, איוש? איוש! יאללה, בוא נעשה לכם תמונה. תגידי, אלמה, תקלי עליי. איזה תמונה יפה, צילמתי אותה. מנה ראשונה, לקחנו פוקאצ'ה עם עגבניות. קוקטייל בטעם אננס. הגיע גם סלט. ארוחת בוריים עשינו לנו כאן. טעים. טיפה חריף לי. לחיים. אוהבים אננס? אני ממש אוהבת. אלמה, איך קוראים לי? תגידי לה מיכל. איך קוראים לי? יפה, יודעת. מה זה? כפית. אה, היא אומרת כפית. זה מזלג, תגידי מזלג. ומה זה? עגבניה. עגבניה, וואי, חכמה. אז מה, מה זה? עגבניה. וזה? וזה, מה זה? מי זאת? מי זה? אמא. אין מתן מומחית לצלם אוכל. רותח. הגעתי לאיטליה ולא ידעתי. הגזמנו גם פיצה. מה שמזכיר לי שאני תמיד רציתי לטוס לאיטליה. חלום שלי. לא היית שם? לא. לא אכפה לי. בוא נעשה טיול בנות. באמת אבל. באמת. לא סתם לא בא. אני רצינית. תיזהרי ממני. יואו, איזה מגניבה עם המשקפיים. תעשי לב. יואו, אמא, אני מאוהבת. וואי, איך בא לי לטוס? בא לי גם. וואי, איזה כיף לטיול בלוגריות, אמא. כן. מה את רוצה לאכול, תראי? אמא. גלידה. בעד שלום. אמא, אוי לא, אוי לא. לא נורא. השולחן באלכסון בא אליי. אוי, זה בא אלייך? אסון בשידור חי. ניקינו את הבלגן. טעים? אני יכולה לטעום? כן. כן, תודה רבה. ים ים ים. וואי, איזה טעים. וואו, ימי. שוקולד. ים ים ים. תרמיסו. אמא שלי תמיד הייתה מכינה את זה. לא. גן עדן בפה. פגשתי כאן כמה חברים. שלום. הם עכשיו חזרו מבית ספר. איך היה בבית ספר? בסדר. בסדר, לא ממש כיף. ובוקר טוב. את לא מכירה את השיר? לא. מה? אני חשבתי שתשלימי אותי. יום שני ביחד. נכון. אנחנו ביום שאחרי, שוב עם מתן. פעם יש אורחת אחרת. אה, נכון. הפעם זאת הבת השנייה שלה. תכירו את אדל. לא אדל הזמרת, אבל יום אחד. אדל היא הגדולה. עכשיו השעה 8:20, אנחנו בדרך ל-My Baby. ביאנק. שזה סוג של לונה פארק לילדים. מטורף. אנחנו הולכות לעשות יום צילומים עם צלמת, והולך להיות כאילו מגניב מאוד, כי אנחנו... מיני הפקה. בדיוק, ממש הפקנו, הבאנו בגדים, ואנחנו הולכות לעשות כל מיני תמונות יפות לאינסטגרם. לפרופיל. בדיוק. הגענו! אומייגאד, המקום הזה מטורף. האמת שמלא זמן לא הייתי בלונה פארק, הכל כאן לא למידות שלי, למרות שאני די נמוכה. יואו, איזה מגניב, זה מחזיר אותי לילדות. יואו, איך הייתי מתלהבת מהמשחקים האלה כשהייתי ילדה. יו, אימא, למה זה הדבר המפחיד הזה? אוח, מה הגובה שלי? טוב, את 1.40 מטר עברתי בדוק. תכלס, השעה ממש מוקדמת, אין כאן אף אחד, כמו שאתם רואים, אנחנו לבד. אימא, קבלו.
והוא גם עושה רעש. יו, הדבר הזה ממש חמוד. איזה יפה אלבשת אותה, כמו נסיכה. דנדי, תראו את הסטייל שלה. וואו, אחותי, היא מלא. יש כאן גלגל ענק, אבל שהוא גלגל קטן. אומייגאד, יש כאן באולינג. אני בחיים לא הייתי במקום הזה, אז אני די מתלהבת. יש כאן את הספינה הזאת, שבלונה פארק זה יותר בגדול, אז זה בקטן. פשוט הרקע מאוד צבעוני ויפה, אז חשבנו שזה יכול להיות ממש מקום טוב לתמונות. קרוסלה של סוסים. כמה זמן שלא הייתי על זה. זה מצחיק אותי שכל דבר שאני מסתכלת עליו, אני אומרת, יואו, כאן אפשר לעשות תמונה ממש יפה. מאז שהתחלתי ליצור תוכן ברשת, כל מה שאני חושבת עליו זה איך ליצור תוכן. כאילו, איך לצלם דברים יפים, למצוא עוד תוכן. לפני שהתחלתי את היוטיוב, לא חשבתי על זה. יש כאן רכבת הרים, עכשיו, אני ממש פוחדת מרכבות הרים, אבל זה ממש קטן, כאילו, אני לא חושבת שאני אפחד מזה. זה ממש מגניב להיות לבד במקום שאתה יודע שכאילו בדרך כלל הוא מפוצץ, כי עכשיו אני יכולה לעשות כזה מה שבא לי ואף אחד לא יפריע לי ואני לא צריכה לחכות בתור. וואי, אם יכולתם להיות במקום לבד למשך כמה שעות, סוגרים לכם את המקום, הוא שלכם, באיזה מקום הייתם בוחרים? אני חושבת שהייתי בוחרת בלונה פארק או בקניון. וואו, כן. אומייגאד, זה לא הפפה פיג הזה? פיל! אומייגאד, זה נראה אמיתי. וואי, זה מצחיק אותי שיש כאן דמויות מכל מיני סרטים. יש גם מלא דברים שאשכרה גדלתי עליהם. דומה לבובה בנאי, אבל לא נראה לי זהו. אני רוצה לשחק בזה. איך משחקי? כשהם עולים למעלה אני נותנת להם מכה. בום, בום, בום. הצלמת מצלמת אותי. תכירו את עירית. את מצלמת אותי באמת? זה וידאו. זה וידאו, אוקיי. איזה חמודה. סט ראשון, נצלם על הרקע הזה של הבית קפה. הביאו לי אייס קפה, אז בואו נתחיל. איך לעשות? סתם להיות טבעי? אני מה זה גורה בפוזות? גם אני אתכם. ככה? כן. וואו, לא, את לא אמיתית. מפה לשם עליתי על זה, גדלתי על השיר הזה. In the Barbie world, life is classic. איזה כיף זה, אמא לב, זה עושה מסחרחורת. אשכרה חזרתי לגיל 10. יואו, אמא. בוב ספוג. וואו, תראו איך היא מצלמת אותה על הדוכן ממתקים, היא מלא, איזו מקצועיות. אנחנו עכשיו עולות על הרכבת הרים. אימא לזבל. יואו, התחלנו. וואי, זה לא מפחיד. אני לא פוחדת בכלל. יואו, היא מלא, תראו. למה אני מסתכלת למטה? אומייגאד, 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 אימא! אימא, אימא, אוו! אני לא מבינה איך זה מצחיק אותך! מצלמת אותנו מקדימה! אנחנו בסיבוב המאה שלנו! אימא! אני רוצה את אימא! אדל באמת רוצה את אימא! יואו, מה עוד סיבוב? כמה סיבובים עשינו כבר? לא, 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 לא. זה אמיתי. אני כבר לא רוצה לחזור לגיל 10. תשאירו אותי בגיל שלי. לא! שמאלה. מיכל הקטנה משקשקת. כשהייתי ילדה קטנה לא היה לי אומץ לעשות את זה. מה, זה לא עוצר? לא, תעצור, תעצור! אני בהלם. אני רוצה לרדת! אמא, קחי אותי לגן. אני רוצה הביתה. איך את לא מפחדת? פתאום המצלמה עפה לי, אימא, לא. זהו, זהו, לא ציבוב, לא ציבוב. אימא, אימא, אימא. יש, יש. אומייגאד, אני לא חיה. שכחתי להראות לכם, החלפתי ללוק השני. אני סיימתי לשחק עם הפחד גבהים שלי. הייתי בטוחה שבגלל שזאת רכבת הרים קטנה,
ונמוכה, זה לא יפחיד אותי. אבל עדיין אני כמעט השתנתי בתחתונים. גם נהניתי, אבל אתם יודעים, אני הרבה יותר שקשקתי. תכירו את חבר שלי, בטמן. וואו, איזה חתיך אתה. נכון, זה נראה כאילו אמיתי. אורחים יחודים. אל תראו לניקיטה את הוולוג הזה, סתם. ניקיטה לא מקנה. מצלמות טיק טוק. צילמנו טיק טוק, אם אתם רואים את הטיק טוק הזה, מוזמנים לעקוב, תגידו שהגעתם מהוולוג. אז פגשתי כאן כמה חברים, שלום, ויש להם יום הולדת, מזל טוב. אנחנו עכשיו עולות, המכוניות מתנגשות. אני בגובה? וואלה, כן, עקפתי טיפה. אני אבחר אדום, צבע אהוב עליי. אומייגאד. כמו שאמרתי לכם, יש לי רישיון, אז עכשיו אני הולכת לנהוג. רגע, איך מפעילים? יש גז! שכחתי! אני עכשיו אתנגש בה, אני אנקום בה על מה שהיא עשתה לי! תראי מה זה, בום! בום! מגיע לך! בואי על מתן, כולם מתנגשים בך! אומייגאד! דברים כאלה לעשות רק במכוניות מתנגשות, לא במציאות. היי היי, מתוקות, להירגע! אגב, החלפתי לוק. לא, למה? נגמר. אתן מקבלות דוח על איך שנהגתן. איך נהגת? מה זה? גמורה. טוב, הגענו עכשיו לטרמפולינות. יואו, איזה כיף! כמה זמן לא עשיתי את זה? 3-4 ו... וופלה! אוי, זה כיף, זה נוח. איך אני אצא מכאן רק? אני לא מצליחה לצאת. מישהו יכול לעזור לי לצאת? אני די תקועה. אומייגאד. הצלחתי! תראו איזה גמישה מתן! יואו! וואו! יואו! אני כיף! אני גבוהה! אפילו לקפוץ אני לא יודעת. אני מזיעה, זה ממש כושר הקפיצות האלה. תראו את אדל, איך היא קופצת לה לפנן. לא קשה לה כמוני. היא מלא. לא, לא, לא. אין מצב שאני מגיעה למעלה. היא כאילו התאימה את עצמה למתקן. ירוק וירוק. איך את לא מפחדת? היית עולה על זה? לא, נכון זה מפחיד? היא לא אמיתית! שאני נראה לי לא יכולה לעלות את זה. את יכולה? אמא! תרתי משמע, אמא! יאללה, תקפצי, את חייבת! You can do it, קדימה! אומייגאד, אומייגאד, קפצי, קפצי, קפצי! וואי! אמא, איך הגעת לשם? מאיפה האומץ? אני לא מבינה! יואו, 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 זה חלק! גם דנדי עולה, רק לי אין אומץ לעשות את זה. לא, אמא, פחד מבאים. עכשיו הייתה לרכבת. לא, אבל זה יותר מפחיד. לא. וואי, זה אשכרה על זמן. וואי, לקחת אחד קשה. תלחצי על הבאזר. הופה, הזמן נגמר. ותי! זה תופס אותך חזק, אל תנגעי. וואי. מי זאת הפיטר פן הזאת? זה נראה כמו כסף אמיתי, אבל זה לא. היא צריכה לתפוס כמה שיותר שטרות, והיא צריכה להכניס את זה לשם. גם אני רוצה רוח של שטרות ככה באוויר. תארו לכם, במקום גשם היה יורד עלינו שטרות. יאללה מתן, קדימה! היא צריכה להוציא את כל האבנים האלה מאחור. הופה הופה, יפה! קדימה, את יכולה, את יכולה! היא אשכרה מצליחה. הופה! וואו, איזה זוויות, איזה סט מטורף. סיימנו את הצילומים, יצאו תמונות פצצה. אם אתם רוצים לראות את התמונות, אני אעלה אותם לאינסטגרם שלי, מוזמנים לעקוב. ואם אתם מזהים תמונות מכאן, תגיבו לי שהגעתם מהוולוג. אימאלה, זה נראה תינוק אמיתי. אימא! חמודי, ראש למעלה. הוא נראה לי בוכה, הוא עצוב. סלפי כולם. ג'סיקה. איוש, מה קורה? יואו, איזה מתוקים. זה בנות אבל, נכון? בטח, בטח. בת ובת. אתן מצליחות לראות משהו? כן, אני רואה את העיניים שלך. אוקיי, סבבה. יואו, איזה מתוקות. זהו, עכשיו את כמו ילדה קטנה בעגלה של אימא. ראית, אדל, היא לקחה לך את המקום. זמן ארוחת צהריים. אני בדייט עם אדלוש, גם היא אוכלת לה. לקחתי פשוט המבורגר וצ'יפס וקולה ובתאה. בואן. עד כאן, מקווה שנהנתם מהוולוג, ואם כן, אתם מוזמנים להירשם לערוץ שלי ולהפעיל את הפעמון כדי לקבל התראה כל פעם כשעולה וולוג חדש. אני אשמח שתפרגנו בלייק, ואם אתם רוצים לעזור לי לקדם את הוולוג הזה, אז אם הגעתם עד לכאן, תגיבו גלגל ענק. וזהו, אל תשכחו לחייך ושיהיה לכם יום נפלא.
ביוש.